שלום לכם, קוראים לי קרמית, והיום באתי לשוחח איתכם על קירות. קירות. קיר זה דבר שקצת קשה להסביר, אבל כל אחד יודע מה זה קיר. ובכן, אז כן, הנה, רואים את זה? זה קיר, כן, קיר. כן, אז ככה, זה קיר. לפני שהקיר הזה היה כאן, יכולתי ללכת אחורה עד כאן, ויכולתי להמשיך וללכת אחורה ממש עד לשם, אבל עכשיו אני כבר לא יכול בגלל הקיר הזה. אבל איך שלא יהיה... הנה עוד קיר. כן, לפני שהקיר הזה היה שם, יכולתי ללכת לצד הזה, אבל עכשיו אני לא יכול בגלל הקיר הזה. אבל אני עוד יכול ללכת ל... כן, טוב, אז ככה, לפני שהקירות האלה היו כאן, יכולתי ללכת לצד הזה וגם לצד הזה. טוב, לפחות שאין קיר לפניי, אז אני יכול לראות אתכם ולדבר אליכם. אבל הוא היה קיר לפניי, לא הייתי יכול לדבר אליכם, הוא היה קיר לפניי. וזה כל מה שהיה לי לומר על קירות!